נדיר בימינו. בכל רגע פנוי בשירות הצבאי למד תורה. בכל רגע פנוי בחייו למד תורה. ניגש לגיבוש לסיירת והצליח. אך הודיעו לו, אי אפשר. הוריך ממזרח אירופה. כל כך נפגע. למד במכון מאיר, ואחר כך בישיבת עטרת כהנים. כך הלך מחיל אל חיל. עלייה, תשובה, צבא, מכון מאיר, ישיבה. מעלין בקודש בין מורידים. הוא עבד כמאבטח בעיר דוד. חצי יום עבד, חצי יום למד. נשלח כשליח להונגריה, והקים שם ישיבה ללימודי ערב, וגם עמל קשות לעלות הוריו. כך היה אותו אידיאליסט גדול ודין נפש. ובסוף אמר לאחראי על המאבטחים, גם בעמדת השמירה אני לומד תורה. אין זה הוגן שיקבל על שכר על כך תמורה. ונכנס כולו לישיבה. בישיבה למד בשקידה נוראה וביסודיות. עמקן ושקדן, מואב בתורה. שיחתי האחרונה איתו אמר, אני כבן 26, אולי הגיע זמני להתרתן, אך חשקה נפשי בתורה. קודם אלמד עוד כמה שנים. אלמד עוד הרבה שנים. הוא היה אומר, כל יום שאני נמצא בעטרת כהנים, אני שמח. והנה אותו כלי צנוע, פתאום נשדד מאיתנו. פתאום יצא נשמתו בנשיקה על אהבת התורה והארץ. התקיים בו כפשוטו, אדם כי ימות באוהל. הוא ממש מת בעולה של תורה. כאשר בחצות אחרי לימודו הוא חזר לחדרו, בשיחותיו האחרונות עם רבותיו, דיבר על עקדת יצחק ועל מסירות נפש, נושא שתפס אותו בכל לב ונפש. והנה פתאום איבדנו בחור יקר, מבני ציון המסולאים בפז. הם הרגו באכזריות הראויה לפרי האדם, הגרועים מכל החיות למיניהם. אך לא חיימים הראשונים הימים האלה. כבר איננו כבשה בין 70 זאבים, הנושכים אותה ודמה ניגר כמיים. והיא נעלמת דום. עתה אנו, גור אריה יהודה, החוזר לדרוך על במותי הארץ. יש לנו מדינה, יש לנו צבא. שיודע לשבור את זרוע הרשע, את חלאת המין האנושי ותועבת כל נפש ישרה. אין בארצנו רגב אדמה שאינו ספוג בדם. אך אם חושבים רעי האדם שבדרך זו יצליחו, טועים הם. כל טיפת דם שנחמסת מאיתנו, מקשרת אותנו ביתר עוז, עם ארצנו ועם עיר קודשנו. תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים עם כל הצדיקים. הנקודה המרכזית אצלו, תלמידי חכמים, אין להם מנוחה. לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. שנאמר, ילכו מחיל אל חיל. יש מעלה לצדיקים גמורים, שהם ללא חטא. יש מעלה לבעלי תשובה, שהם הולכים ומתקדמים. ויש מעלה, אורות התשובה יודלת, למישהו גם בעל תשובה, וגם צדיק גמור.
הוא לא לוחת, אבל הוא בעל תשובה. כי הוא עולה כל הזמן ממדרגה למדרגה. יש דחיפה אלוקית בתוך האדם פנימה להתעלות תדיר. משה רבינו כל חייו התעלה ללא הרף, אפילו ביום שהוא מת וילך. הלך, הלך, התקדם. שרי משה רבינו היה קדוש מבטן. ותראה אותו כי טוב. אז אם הוא נולד קדוש, אז מה המעלה? המעלה, שהוא נולד קדוש, וטיפס להיות עוד יותר קדוש, עוד יותר קדוש. כל יום ויום התקדם במאמצים עצומים. אז זה טבע האדם, כל הזמן, כל יום, להיות יותר טוב מהיום הקודם. ולא לדרוך על המקום. אמנם, כתוב באורות התשובה, שיש נשמות קבועות, יש נשמות מתנודדות, יש אנשים שגם אם הם קבועים, הם לא נופלים. ויש אנשים, אם הם קבועים, הם נופלים. הם חייבים כל הזמן להתקדם. אם הם לא מתקדמים, הם נופלים. כמו מטוס, אם הוא לא טס, הוא מתרסק. ויש נשמות קבועות שלא חייבות להתקדם. כלומר, אם הן לא מתקדמות, הן לא מתרסקות. אבל גם הן נקראות להתקדם. האדם הוא יצור בהתהוות. הוא לא יצור קבוע. דומם, צומח, חי. כל אלה יצורים קבועים. השינויים זהירים מאוד בבעלי חיים. אצל האדם השינויים הם מהירים, אי אפשר לתאר. ראו האדם לפני, בזמן האדם הראשון, ראו האדם היום, עולם אחר לחלוטין. בהמה, שינויים יותר קטנים פי מאה, לוקח להם מיליונים, מיליונים, מיליונים של שנים. וגם האדם הפרטי, ראו את התינוק שנולד, ראו באיזו מהירות הוא מתפתח. בהמה, כמו שהיא נולדת, היא נשארת. השינויים אפסיים. מהר"ל, בהמה, בהמה. המה שלה, המהות שלה, זה בה. אדם, מידתו, החוכמה, כוח מה, המה שלו בכוח. ולכן אדם נקרא אדם מאדמה, אומר המהר"ל. האדמה בפועל היא לא שווה כלום. אי אפשר לאכול אותה. אבל בכוח היא יכולה להצמיח מיליונים מיליארדים של פירות. לכן אדם נקרא אדם, על שם האדמה. אז האדם נקרא. מתקדם, מתקדם, מתקדם. כל הזמן. אין לו מנוחה. וכי אדם לא ראוי למנוחה? תשובה, זו מנוחתו להתקדם. אבל שבת, שבת מנוחה. גם שבת מתקדמים. אמנם לא עובדים, אבל מתקדמים בתורה, בקדושה, במידות טובות, וזאת המנוחה.
גוי בשבת, הוא לא מתקדם. חבל. יום חול, הוא עובד. עושה משהו. שבת. בטלן. חבל. לכן גוי ששבת. חייב מיטה. לא חייב מיטה בבית דין. חטא היה כתוב נהרג בבית דין. אלא חייב מיטה בידי שמיים. כלומר, במילים פשוטות, זה הורג אותו. כי הוא מתבטל. אבל אצלנו השבת זה להפך. גם שבת אדם מתקדם. זו מנוחתו. הנשמה, היא מתגעגעת אל ריבונו של עולם. לכן כשהיא מתקדמת, היא מרגישה מנוחה. כשהיא דורכת על המקום, היא מרגישה חוסר מנוחה. סיפור ידוע. מלך שמע על משה רבינו. היה מאוד מעוניין לדעת איך הוא נראה. אחרי כל הנפלאות שמספרים עליו, שלח את הצייר המלכותי, הביא ציור, הראה לחכמיו, אמרו, נוכל, שקרן, גנב, מלוכלך, מתועב. אמר המלך, זה לא יכול להיות. אומרים עליו רק טובות. אז הצייר של המלך לא יודע לצייר. אמר הצייר, אני יודע לצייר טוב מאוד, אלא החכמי המלך לא יודעים לפרש סיור. זה אומר בחוב, זה בחוב. אמר, הלך המלך, אמר, אני חייב לראות. בא אל האוהל של משה רבינו, הסתכל בציור, משה רבינו, ציור מדויק. וכן, הציור דיבר אמת, וחכמיו הם שטעו. אבל הוא שאל את משה רבינו, איך זה יכול להיות? אמר לו, שניהם לא טעו. אני מגעיל, מתועב, מלוכלך, מושחת. אבל אני מתגבר. אם הייתי חמוד כמו מלאך, לא הייתה לי שום זכות. הייתי כמו בול עץ. עד כאן הסיפור שמובא בתפארת ישראל לקידושין, בסוף על טוב שברופאים לגיהנום. ואני מאמין לסיפור הזה? לא. לא מאמין לסיפור הזה. הסיפור הזה לא היה ולא נברא. וכבר צעקו גדולי ישראל שזה לא היה. אבל זה מובא בשיטה מקובצת. שיטה מקובצת לא כתוב משה רבינו. כתוב חכם אחד. וזה אני מסכים. חכם אחד יכול להיות סיפור כזה. והרב ליברמן, בעל תוספתא כפשוטה, גאון גדול, אמר המקור הוא סיפור של גויים, על לא זוכר מי, על סוקרטס או על אריסטו. בסדר, על סוקרטס ואריסטו אני מסכים. סוקרטס ואריסטו, שיטה מקובצת, מרפת לי אם זה סוקרטס או אריסטו, חכם. חכם! מי יותר חכם ממשה רבינו? לא, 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 לא. לא משה רבינו. משה רבינו היה קדוש מבטן. אם כן, חוזרת הקושיה. אם הוא קדוש מבטן, והוא לא חוטא. גם בול העץ לא חוטא. כן. תירוץ. אבל משה רבינו לא עמד על המקום, אלא התקדם כל חייו. ויין בריחות כל הנושא הזה בספר הקטן, ומדוע לא יראתם לדבר בעבדי במשה, שגם נמצא בסוף ספר. נסיכי אדם. בסוף ספר נסיכי אדם.
נמצא כל הקונטרס הזה. מדוע לא יראתם לדבר בעבדי במשה? כך כל אדם. לפום צערה אגרה. נולדת צדיק, אתה צריך להיות סופר צדיק. נולדת סופר צדיק, סופר סופר צדיק. נולדת רשע, צריך להיות בינוני. לפום צערה אגרה. השכר לפי המאמץ האנושי. פעמים אנשים אומרים לי, אני חולה נפש. אני לא מצליח לעשות כלום. כלום. לא מצליח ללמוד. לא מצליח להתפלל. החברים שלי בשיעור, זה רב, זה תעשיין, זה תלמיד חכם, זה צדיק, ואני זבל. לא מצליח לעשות כלום. תשובה? המעט מן המעט שאתה עושה. ועל זה אתה יורק דם. זה שווה כמו החברים שלך פי מאה. כי זה קשה לך. כתבתי, התפסתי, לא זוכר איפה, באמונה ואהבה. כתבתי פרופסור לפסיכיאטריה. זה נכון מה שכתבת. חילקתי לכל הרופאים במחלקה. קשה לו. כל דבר, מאמצים כבירים. לפום, צערה אגרה. השכר, לפי המאמץ. הקדוש ברוך הוא לא דן אנשים לפי התוצאה, אלא לפי המאמץ. ידוע. איך אתה מרבה, איך אתה מעביד, בלבד שכוון יבוא לשמיים. ידוע, ספר הזוהר, התחלת ויקרא, הקדוש ברוך הוא לא נותן לברנש, מדוע לא יכיל? מה שהוא יכול. באימא עם ילדה, בת 9, בוכה. מעמד בוכה. אומרת, האימא, הסתכל בתעודה שלה מבית הספר. מתאמצת הרבה. אבל תוצאות חלשות, ציון 5. מה הם רוצים ממנה? הרי הם יודעים שהיא מתאמצת הרבה. אז היא לא גאונה, אז מה? לקחתי דף, כתבתי. תוצאות חלשות, אבל מתאמצת הרבה, ציון 10. אמרה אמא, בשם מי זה? אמרתי, בשם הקדוש ברוך הוא. אני מכיר. אמות המידה. לכן, הוא, גבריאל, תמיד התאמץ עד גבול כוחותיו. בלער וטיפס וטיפס. אי אפשר במדינת ישראל, אמרנו הרבה פעמים, למנוע טרור. לא רק במדינת ישראל, אלא בכל העולם. אי אפשר. אפשר לצמצם בצורה מרבית. במדינת ישראל, כוחות הביטחון כאן, הם מוסרים את הנפש. מודדים את זה. Homicide Index, Voluntary Homicide Index. מדד רצח מכוון. כמה אחוזים, כמה נרצחים ל-100,000 תושבים. יבשת אמריקה, 13. יבשת אירופה, אפריקה, 6. אירופה, 3. אסיה, 3. ממוצע עולמי, 5. ארצות הברית, 5.4. מדינת ישראל, 1.4. אז אנחנו יודעים לעבוד כנראה.
מתוך ה-1.4, הרוב זה לא טרור. זה איש הורג את אשתו, שכן הורג את השכן, מריבות, ומאפיונרים. סך הכל, כל שנה, 110 בממוצע. עישון, 8,000. עישון סביל, 130. עישון סביל זה הבעל שמעשן, ואשתו מתה. 130 לשנה. לא, 1,300 לשנה. שישית. עישון סביל. ארצות הברית, נרצחים לשנה, 17,000. מתים מעישון, 500,000. הסיגריה היא דבר מסוכן, יש עוד יותר מסוכן מסיגריה. סוכר. מותר לאכול סוכר, כמובן, אבל לא, לא, לא להגזים. לכן, לא לבכות כל פעם שיש פיגוע טרור. אתה בוכה, זה מגביר את הטרור. אם אתה לא בוכה, יפסיקו לעשות טרור. שיר הלכי, חיילים אלמונים, אז אין. אם מישהו יהרג על ידי טרור, נקבור אותו בלילה, שאף אחד לא רואה. ובבוקר, 10 יתפסו מקומו. זה לא חדש. קינת דוד. פן תעלוזנה, בנות פלישתים. אל תספרו בגת. אל תספרו בקריית גת שיש שם פלישתים ששאול נהרג. נסתיר. הם תעלוזנה. היה ראוי. כל מי שנרצח, שאף אחד לא ידע. אז הם יפסיקו. כמובן בימינו. זה בלתי אפשרי. כל אחד יש לו טלפון סלולרי, מיד הוא מדבר, וכל המדינה יודעת. ההורים יודעים מהשכן לפני שצה"ל בא להודיע. פעם היה תלמיד במכינה. השכנים אמרו, הבן שלכם נהרג, ושם, בחומת... בצוק איתן, נפל פגז על הרכב. בא הצבא, בדקו, לא, זה לא הוא, זה מישהו אחר. היה צריך להיות ברכב, החליף עם מישהו, וזה המישהו, וזה לא הוא, ולא ידעו. ברוך השם, הוא לא נהרג. מישהו אחר נהרג. לכן, מה נעשה? בעולם הזה יש רוצחים. איפה זה כתוב? קין רצח את הבל. היו שני אנשים, כבר אחד רצח את השני כי צפוף. ראו עוזרתם. אלא, לכן, אי אפשר למנוע. 100%. אבל צריך להיאבק שלא יקרה. על כל פיגוע טרור בארץ, יש 100 פיגועי טרור שצה"ל מנע. צה"ל או המש"מ, מוסד או השב"כ וזה, או משמר הגבול, משטרה וזה וזה. רק לא תמיד מדווחים. כי לפעמים זה חסוי, ולפעמים לא רוצים לייאש. הרבה מצליחים. יום אחד דיברתי עם אחד מגדולי השב"כ, אולי ראש השב"כ, זה ראש השב"כ. הוא אמר לי, תשמע, יש לחץ בינלאומי, גם בארץ יש לחץ, זה לא ילך,
צריך לוותר על יהודה ושומרון, שיהיה שקט וזה. אמרתי לו, אל תדאג. זה יסתדר. ומלך אתה יודע. אמרתי לו, ישעיהו. לא שכנע אותי. ככה שאלתי אותו. המחבלים שתפסתם שישום, איפה תפסתם? אמר, תלוי. לפעמים אנחנו תופסים בשפח A, לפעמים B, לפעמים C. לפעמים אנחנו תשים להם לחדר, תוך כדי שינה, תופסים אותם, לפעמים מי מתחיל להתלהם לזבר לזכר. אמרתי לו, אתה רואה שהיה נביא צודק? אמר, כן. ניצחת אותי. הוא חייב להיות פוליטיקלי קורקט, פוליטיקה, אבל הוא רואה במו עיניו שאנחנו עושים עבודה טובה, ברוך השם. זה מה שאמרתי בסוף. יש לנו צבא, ברוך השם. אנחנו יודעים להילחם. טוב מאוד, אשרינו שזכינו.